רציתי קצת לגעת היום בנקודה שמדברת על ברכה. כל אחד ואחד מאיתנו חפץ שתהיה לו ברכה במה שהוא עושה, הצלחה בכל הדרך, להצליח. מה אדם רוצה יותר מלהצליח? להצליח בבנים, להצליח בפרנסה, להצליח בבריאות, להצליח בכל הדברים כולם. מה באמת מונע מהאדם את הברכה? מה נותן לאדם באמת שהברכה תחול בכל מעשה ידיו? שלחתי את הברכה באשמך ובכל משלח ידיך. מה נותן לאדם את הברכה? אז התורה כבר לימדה אותנו שמה שיש לאדם ברכה, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתתי גשמכם בעיתם ועץ השדה ייתן פרי ושיג לכם דיש את בציר ובציר ישיג את זרה ואכלתם לחמכם לשובע וכולי וכולי. ברכות נפלאות על ידי שמירת התורה, קיום המצוות ועמל בלימוד התורה. אבל רבותיי, כן, אבל יש איזה משהו ככה שהוא באמת סגולי, יש לו כוח גדול באדם להשרות ברכה במקום שהוא נמצא. אצל יצחק אבינו נאמר שכאשר הוא בא והביא את רבקה הביתה, כתוב שם אליעזר, אברהם שולח את אליעזר להביא אישה ליצחק, והוא הולך והוא בודק אותה והוא בוחן אותה והוא רואה שהאישה הזאת היא בעלת חסד, שתה וגם יגמלך ישאב. היא שואבת, נותנת לאיש לשתות מים, כאילו איזה נכה יכול לקחת בעצמו. והיא שואבת גם לגמלים שלו, מי שיודע מה זה להשקות גמלים. יש לה עין טובה. טוב עין הוא יבורך. אומרים חז"ל, אל תקרא טוב עין הוא יבורך, אלא הוא יברך, הוא יברך, הוא יבורך. רבותיי, אדם שיש לו עין טובה, אדם שיש לו עין טובה, זאת אומרת שהוא מסוגל גם להוציא ממנו החוצה, לתת, לוותר מעצמו. לא להיות אחד שנעול בתוך דלת אמותיו, וכל מה שהוא רואה זה רק את עצמו, מה שנקרא אגואיסט. הוא לא רואה כלום חוץ ממנו, אלא יש לו גם ממנו החוצה. האדם הזה, רבותיי, זה אדם שיש לו ברכה, מביא ברכה, וכל במה שהוא עושה, במה שהוא נוגע, הידיים שלו, זה מתברך. כתוב בחז"ל שכשעבר יצחק אבינו מביא את שרה הביתה, כתוב ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו. שרה אמו, אומר רש"י, מה זה ויביאה האוהלה שרה אמו? ויביאה האוהלה והנה היא שרה אמו. איך שהוא הביא אותה לאוהל, הוא רואה שהיא כמו אמא שלו. איך הוא רואה שהיא כמו אמא שלו? אומרים חז"ל, אומרים חז"ל, אומרים חז"ל שבשעה שהכניס יצחק את רבקה לבית, כל מה שהיה אצל שרה חזר. כי ידוע לכולנו ששרה הייתה חיה, שרה אימנו, היה בבית, היה נר דולק לערב שבת, לערב שבת, לא היה נכבה. היה ענן קשור מעל האוהל והייתה ברכה מצויה בעיסה. ענן קשור מעל האוהל. ענן קשור מעל האוהל, רבותיי, זה מסמל על קדושה. זה מסמל על טהרת משפחה. רבותיי, בית שיש בו קדושה, יש בו טהרת משפחה. בית שיש בו קדושה זה מקום, זה סימן לברכה. זה מקום להשראת שכינה. איפה שיש השראת שכינה, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. אפשר להזכיר כאן שם שמיים. המקום הזה קדוש, יש ברכה. הנר דלוק מערב שבת לערב שבת, זה מראה, רבותיי, על העניין של הדלקת הנר, של שמירת השבת.
השבת מכילה על האדם ברכה. לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקורה ברכה. והברכה שמצויה בעיסה זה מראה על עניין של הפרשת חלה. מהי הפרשת החלה? הפרשת החלה זה לתת ממני החוצה. רבותיי, הפרשת חלה פירושו לתת ממה שיש לי לכהן. תרומות ומעשרות זה נתינה ממני לכהן. אנשים חושבים שזה דבר פשוט. מה אתה מעשר היום? ארבע מלפונים? מה אתה מעשר? מה אתה מעשר? אתה יודע אבל זה בן אדם שיש לו שדה עכשיו, הוא צריך פתאום ללכת ולתת, אני יודע מה, איזה 200 קילו לכהן, ואני יודע איזה, עוד איזה 2 טון ללוי, אתם חושבים, אתם יודעים על איזה סכומים, זה כמויות, מה נשאר לי? מה נשאר לך? הברכה. דע לך, כשאתה נותן, אתה מתברך. הנותן רבותיי זה האדם שמקבל הכי גדול בעולם. יש מדרש מאוד מעניין. המדרש אומר, היה בן אדם אחד, שמו מדרש מבין, היה אדם אחד, הוא היה עשיר גדול. היה לו שדות שמוציאות לו דבועה פלא פלאות. היה עשיר גדול. לפני שהוא מת, הוא קרא לבן שלו, אמר לו, תשמע בני, אתה יורשי בלעדי, אין עוד ילדים. אתה יורש. אני רוצה שאתה תישאר עשיר כמו כמוני. אני אגלה לך את הסוד שלי. מה הסוד שלך, אבא? אמר לו, תדע לך, אני מאוד זהיר בתרומות ומעשרות. תיתן, ותקבל חזרה. ונתנו. אתה נותן, ונתנו זה חוזר אליך. זה כמו בורנג, אתה זורק, זה חוזר חזרה. תיזהר מלהיות קמצן. תדע לך. ברגע שאתה תעשה טעות, אתה תפסיד. בסדר, אבא? לא יודעים מה להגיד בסדר. זה לא כמו שכשכבר רואים את הכסף, אז זה כבר מדגדג. זה בא, אבא שלו נפטר, והגיעו הימים רבותיי שהוא צריך כבר באמת לתת את המעשרות, והוא נתן פעם ראשונה, אבל כאב לו הלב, הוא אומר, תראה מה זה. תראה מה זה, מה נשאר לי? 89% מכל מה שהיה פה, זה מטורף. 10% ללוי, 2% לכהן, מה נשאר לי? 88%, מה נשאר לי? זה הרבה. סתות שנותנות טונות, זה הרבה. מה זה? שנה הבאה, הוריד. אמר, עזוב, לא ניתן את זה, ניתן פחות. הוריד. כמה שהיה מוריד, התבוע הייתה נותנת פחות שנה הבאה. מוריד, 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 מוריד. ואנשים מסתכלים מסביב, אומרים, תראה איזה טיפש זה. אבא שלו נותן לו כזה מכרה זהב, תראה איך הוא הורס אותו במו ידיו, באמת שהוא לא נותן ללוי, לכהן, הוא לא עושה את מה שצריך, טיפש. רבותיי, עברו מזה 10, 15, 20 שנה, והבן אדם הזה, רבותיי, הגיע למצב שהשדות בקושי נותנים לו משהו. בקושי. אם לאבא שלו היה 100 טון, לא השדות מוציאות 10 טון. באו חברים של אבא שלו, וכל הקרובים, לבשו בגדים לבנים. לבשו בגדים לבנים, כולם התקלחו, הסתדרו, שמו בושם, לקחו בגדים יפים, והביאו מוזיקה, והתחילו לנגן לו. עושה שרים, מזל טוב. מה, אתם באתם לצחוק עליי? באתם לצחוק עליי? אתם רואים שאני מפסיד? אמרו לו, לא, באנו להגיד לך מזל טוב, שאתה נהיית כהן. אבא שלך היה נותן מעשרות לכהן, ולך נשאר עשירית ממה שאבא שלך נתן. זאת אומרת שאתה נהיית כהן. מזל טוב, מזל טוב שנהיית כהן. אבא שלך נתן 100 טון, נתן 10 טון, לך יש 10 טון. זאת אומרת, נשאר לך עשירית מאבא שלך. זאת אומרת שאתה כהן, מה שאבא שלך חילק זה מה שיש לך היום. מזל טוב שנהיית כהן, מזל טוב. בנה, אתה יודע מה זה להיות כהן? לא כל אחד יכול להיות כהן. אצלנו בשכונה היה מישהו, בא, היה בוחרי, עולה חדש, רוסי שיהיה בוחרי, עולה חדש. יברכך, השם ישמרך, יום, יומיים, שבוע, שבועיים, יום אחד רואים אותו לא עולה. מה אתה לא עולה כהן? אמר, נגמר לי הנדר. הוא נדר לקדוש ברוך הוא, אם תעזור לי, אני אהיה כהן לחודש. אני לא יודע, שבועיים. הוא אומר, נגמר לי הנדר. הוא חושב שכהן זה באים. הלו! כתר כהונה, כתר מלכות וכתר תורה. כתר כהונה זה רק מי שנולד כהן. אתה עשה סלטו, אתה לא יכול להיות כהן. כתר מלכות, רק מי שנולד ממשפחת המלוכה יכול להיות מלך. כתר תורה עולה על כולם. וזה תורה מונחת בקרן זווית. מי שרוצה לבוא ליטול, יבוא ויטול. כל אחד יכול להיות, לזכות לכתרה של תורה. רבותיי, צריכים לדעת. האדם חושב שהוא ייתן מזמנו ללימוד תורה, הוא יפסיד זמן.
הוא רק ירוויח זמן. רבותיי, גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה. אדם שלומד תורה, התורה מאריכה את ימיו. אתה נותן מעצמך זמן לתפילה, אתה אומר אני אפסיד. אתה נותן מעצמך זמן לתפילה ואולי עכשיו יש לי איזה עסק, כלום! שמת הכל בצד. אתה הולך להתפלל שחרית, בן אדם. תדע לך, אתה מתחיל את היום נכון. אתה מתחיל את היום עם תפילה, הגמרא אומרת צדק לפניו. הגמרא מסרת ברכות על הפסוק, צדק לפניו יהלך ויישם לדרך פעמיו. אומרת הגמרא, תדע לך, צדק לפניו יהלך. לפני שאתה עושה את כל הפעולות שלך, צדק, קודם כל תפילה. ואחר כך ויישם לדרך פעמיו. ואומרת הגמרא, תדע לך, כל מי שמתפלל בבוקר ואחרי זה יוצא לעסקיו, אז הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד, כתוב שמה, ועל כל דרכיך נוגה אור. אני אעשה לך אור בכל הדרכים שלך, אתה תצליח. אסור, מרן שולחן ערוך סימן פיוטט כותב שאסור לאדם ללמוד ללכת לעסקיו קודם שיתפלל. אסור לעשות שום עסק, שום התעסקות, תפילה. את היום פותחים עם תפילה. כשאתה מראה לקדוש ברוך הוא שאני לא יכול לעשות כלום לפני שאני פונה אליך, מה הקדוש ברוך הוא מבין? הוא לא יכול בלעדיי, אני אעזור לו. אתה קם בבוקר ואתה אומר חלילה, חלילה, כאילו אתה אומר, ויאמרו לאל סור ממנו, מה אומר הקדוש ברוך הוא? אתה לא צריך אותי, תסתדר לבד. רבותיי, צריכים לדעת שכשאני נותן כביכול, אתה יכול לתת לקדוש ברוך הוא משהו? מה יכול לתת לו? אם תצדק, מה תיתן לו? אנשים חושבים, אני עושה בשביל הקדוש ברוך הוא מצווה. תודה רבה לך. מה זה? הקדוש ברוך הוא לא מסתדר בלעדיך. הקדוש ברוך הוא לא צריך לא אותך, ולא עוד מיליון כמוך, ולא את כל העולם כולו, כולם לפניו, אפילו לא כגרגר אבק. כולם אפס, ויראו אותו כל אפסי הארץ, מלא אפסים. אין כלום. כשאתה עושה, אתה עושה לעצמך. הקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם כדי ש... בגלל שחלילה הוא בעל חיסרון. לכאורה כל אחד יכול לשאול אותי, למה כשהוא ברא את העולם? כשאדם עושה משהו, הוא עושה את זה בגלל שיש לו איזה חוסר. הקדוש ברוך הוא לא בעל חיסרון, תצלבו ברא את העולם. הוא היה צריך משהו? צריך זה חסר. כל המילה צריך זה חסר. אז אם כשהוא ברא את העולם, חלילה הוא בעל חיסרון? לא! הקדוש ברוך הוא טוב ומטיב, הוא בהיות מדרך הטוב להטיב, ולא היה לו למי להטיב, אז הוא ברא את העולם שיהיה לו למי לתת את אותה טובה. אז כשאדם עושה מצוות, הוא לא עושה טובה למי שאמר בעולם, אלא גומל נפשו, איש חסד. גמלת לעצמך, עשית חסד, עשית לעצמך. עשית תפילין, עשית לעצמך. הלמדת תורה, עשית לעצמך. מה שיש לך בעולם, תדע לך, בסוד הברכה וההצלחה של האדם זה. ברגע שהוא באמת מבין, שאני כלום במערכת, ואת הכל עושה מי שאמר והיה העולם. פעם הרב יוסף יאשר משמור אותו, יהודי צדיק. אדם תלמיד חכם וירא שמיים אמיתי. האדם הזה רבותיי אמר פעם ככה. אני רוצה להגיד לכם שאני לא מאמין שהקדוש ברוך הוא עוזר. הוא לא עוזר. יודעים כל האנשים מסתכלים ואומרים איזה רב זה. אני אומר לכם שהוא לא עוזר. הוא לא עוזר. אני אומר לכם הוא לא עוזר. הוא לא עוזר, הוא עושה את הכל. עוזר? הכל הוא עושה. גם מה שאתה חושב שאתה עושה, זה לא אתה עושה. אנחנו יכולים לעשות משהו? מישהו מאיתנו רבותיי יכול להזיז אצבע, אם לא הקדוש ברוך הוא נותן לו כוח להזיז את האצבע, וכוח מי ינידך? מי מזיז לך את האצבעות? אתה מתפלל. מי נותן ללשון שלך לזוז שתתפללת? אתה לומד תורה, מי נותן לך שכל להבין את התורה? המדרש אומר על הפסוק, מי הקדימני ואשלם. שומעים מילים? מי הקדימני ואשלם. יכול הקדוש ברוך הוא לבוא לאדם ולהגיד לו, חבוב, אני לא חייב לך כלום. אתה לא מקבל שום דבר. למה? מי הקדימני ואשלם? אם הקדמת אותי, אשלם לך. מה, מה אתה רוצה? ריבונו של העולם, אני הנחתי תפילין. יופי. מי נתן לך יד שתניח עליה תפילין? אתה. ומי שם לך ראש? למרות שיש לך קלבסה למעלה. מי שם לך את זה? גם אתה. יופי. אז גם היד שלי. ומי הביא לך תפילין? גם אני. איפה אתה בתמונה? הביתה. שמתי מזוזה לפתחי. מי נתן לך בית שתשים בו מזוזה? מי נתן לך מזוזה? מי נתן לך יד שתקבע איתה את המזוזה? אתה. איפה אתה בתמונה?
בונו של עולם, גידלתי את בניי לתלמוד תורה. מי הביא לך ילדים? אתה. רגע, מי נתן לך כוח לגדל אותם ללמוד תורה? גם אתה. איפה אתה בתמונה? מי הקדימני ואשלם? ועל זה כתוב בתהילים. ולך אדוני חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. מה פשט? אני לא מבין את זה. ולך השם חסד? אתם יודעים מה קוראים חסד? חסד זה משהו שאני לא חייב. אחד בא, אתה הולך, תאר לעצמך, כשאתה בא למושא, אתה אומר לו, אתה יכול לעשות לי חסד? כן, נשמה, מה אתה צריך? אתה יכול להקפיץ אותי? לקח אותך? חסד. אתה יכול ללוות לי 50 שקל? חסד. אתה יכול לזה, בבקשה, לעשות לי קוסטה? חסד. אוקיי. הוא לא חייב. הוא יכול להגיד לך לא. אתה אומר לעצמכם, רבותיי, שבסוף החוב זה יש. אתה בא למעביד שלך ואומר לך, אני אעשה לך חסד, אביא לך משכורת. מה אתה עושה לי? תעזור, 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 תעזור. מה אתה עושה לי? אני אעשה לך חסד. עוד מעט אני אתן לך איזה חסד לתוך הפנים. תראי לי, אתה גנוב, אתה? אני עובד פה, קורע את עצמי כל החודש. חסד קלק. חסד. קלק, חסד קלק. וואלה, אתה גנב, אתה יודע מה, לפי העבודה שלי, מקום אחר, פי שתיים הייתי מקבל. אתה פותח את הפה שאני עושה פה עבודה כמו ארבע. אתם מתכירים, כולם עושים כמו ארבע. כל אחד בטוח שהוא מחזיק את המפעל. אני, מה קרה לך? אם לא, אני, המפעל הזה, אתה יכול פתאום, איך שאני יוצא מהדלתות, כל המפעל קורס. נופל מה... תגיד לי מה זה, צדיק יסוד עולם, צדיק יסוד מפעל. הכל עליי עומד, מה קרה לך? חסד, נו באמת! עבדתי כל החיים, ריבונו שלום, הייתי דתי. צחקו עליי, ירקו עליי. אמרו לי, דרוס כל דוס, אשמלת כל חרד, שפוך סיד על כל חסיד, זרוק מים על כל ירש המים. אתה יודע מה עשו לי? שפכו את דמי. ריבונו של עולם, הייתי דוס! שנו אותי! דיברו עליי בחדשות, דיברו עליי ברדיו. איפה שהלכתי, ירקו עליי. התפללתי, היה קשה, בבוקר קמתי לתפילה, שמתי תפילין. וואלה, יום אחד לא בזבזתי, לא הפסדתי. תורה, מה שאתה... ואתה אומר לי, חסד? איזה חסד? ולשך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. אתם יודעים למה זה חסד? זה מה שהסברנו כרגע. אני יכול להגיד לך, מי קדימני ואשלם. נכון עשית, אבל איפה אתה בתמונה? כל מי שעשה הכל זה אני. נברך שאכלנו משלו, עוד פעם. של מי הכל שלו? הכל שלו. תן לו משלו שאתה ושלך, שלו, אומר דוד המלך. אין לנו כלום. אז אם אנחנו רבותיי באמת מתהלכים בעולם הזה בהרגשה שאין לי כלום, אז אנחנו הופכים להיות כלי של ברכה. ברגע שאדם מרגיש אני, רבותיי, תדעו לכם המילה אני, זה חסימה בין אדם לבין הבורא. אין אני. אני זה אני השם אלוקיכם. אין אני. אני זה אותיות עין, אין כלום, אני לא פה. כשאדם חושב שאני, הוא עשה חציצה. אומר האדמור מקוצק עליו השלום, תקשיבו טוב. אנוכי עומד בין השם וביניכם, כך אומר משה רבנו. אומר האדמור מקוצק, נכון, זה משה רבנו אמר, אבל תקשיב טוב. מה עומד ומפריד ביניך ובין השם? איזה חציצה? אנוכי, האנוכיות שלך. אני! זה החציצה בינך לבין האלוקים. אין אני. לי אין כלום. הכל שלך, ריבונו שלום. כי מידיך הכל, מידיך נתנו לך. אין לי כלום. ואתה מושל בכל. ואתה מושל בכל, רבותיי. בזמן הזה שמים שלוש פרוטות לצדקה. למה? אתה מושל בכל. הכסף לא שלי. הידיים ששמות את הכסף גם לא שלי. אתה מושל בכל. הכוח של הידיים להחזיק את הכסף לשים זה גם לא שלי. אך לי, אתה אוכל, השם נתן לך בריאות שאתה יכול לאכול. מנעת לי לחם לאכול ובגד ללבוש. יש אנשים שיש להם לחם, אבל הם לא יכולים לאכול, יש להם בגד ולא יכולים ללבוש, הם חולים בר מינה, יש להם בבית 700 בגדים במלתחה, אבל הוא לבוש בבגדי בית חולים. יש אנשים שיש להם בגדים בבית, אבל הוא לבוש בבגדים זברה, פסים, הוא בכלא. אז יש לו בגדים, ואז מה, הוא יכול ללבוש חליפה בכלא? לא מרשים לו. יש אנשים שיש להם אוכל מכל הסוגים, אבל זה אסור לו לאכול, יש לו... סוכר, יש לו מלח, יש לו אבקת כביסה, אל תשאל מה אין לו בדם. אתה לא מבין מה מצאו לו, צבון כלים מצאו לו בפנים. מה הוא יכול לאכול? הוא יכול לאכול. אז יש לו אוכל, אבל הוא לא יכול לאכול. מה, יש לו קולסטרול, יש לו זה, יש לו זה. מסכן, כל היום אוכל עלים כמו תולעי משי. נו מה? אז יש לי בגד לכם לאכול, בגד ללבוש. מי נותן לך את הכוח לאכול, את הכוח לשתות? רבותיי, לאכול זה הרבה שלבים. זה לקחת את האוכל. עכשיו, עם המנוף הזה, אתם רואים אותו? זה, יש פה מנוף כזה, כמו של עירייה שיורד ומרים את הדברים. יש לך כזה ביד, פה. יש לך מנוף. יד זה מנוף. טק, תופס.
איזה יופי, זה הגיע עד פה. עכשיו יש פה, יש לו פעולה. שיניים, חיתוך, חותכות, תוחנות, לשון, לשה, מזיזה מפה לפה, מקטרר. משה, את הכדור לזה, ואתה מטורת, גו! נס פנימה. יורד למטה, מיצי עיכול לקדמה פנה ותודה. חבר'ה, הוא מגיע, הוא מגיע, המיצי עיכול מגיעים. אופה, מקבלים פנה, בשביל זה יש עניין, כתוב שמה? שהאוכל יהיה טעים ויהיה לו ריח טוב, למה? כשאדם מקבל תאבון, מה קורה? המיצים מקדמים את האוכל, ואז הם מעכלים אותו. פילי פלאות. יש לך מיצי עיכול בתוך הקיבה, אח שלי? זה כימי, זה אוכל הכל. זה אוכל בשר, זה אוכל חלב, זה אוכל מגווניות, זה אוכל אשכוליות, זה אוכל... מה שאתה מכניס, זה מחסל. וואו, מקווץ הכל. זה אוכל בשר? אוכל. איך זה לא אוכל לך את הבשר בתוך הבטן? גם אתה עשוי מבשר. פתאום דרך המיצי עיכול, תורד כולך מתכווץ, נעלם. למה אתה לא נאכל? כי הקדוש ברוך הוא יצר מנגנון בתוך הקיבה, יש ציפוי מגן שאת זה הוא לא מסוגל לאכול. וכל זה אח שלי נברא ממש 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 במקריות. זה הכל במקרה. במקרה היה ככה, במקרה נולד בן אדם, במקרה יש זכר, במקרה גם יש נקבה. במקרה יש גם משכיות, לזה יש זרע, לזה יש משכיות, וזה יש לקבל את המקום, ויש רחם, והוא מגדל את הילד, פילי פלאות, וזה פתאום מטיל ביצים. פילי פלאות, והכל במקרה. יש כאן מישהו שאוהב אותנו, שדואג לנו לכל צורכנו. האוכל יהיה לו את כל הפעולות עד לעיכול האחרון, והגוף יודע לקחת כל דבר למקום. זה הולך לדם, זה הולך לבשר, זה הולך לשומן, זה פסולת החוצה. בתחרושת מטורף, מטורף! יש לך חיידקים בתוך הגוף שבלעדיהם הגוף לא יכול להתקיים. הם מפרקים את האוכל גם כן, גם יש עבודה בפנים. מי שם אותם בפנים? תחשוב שחיידקים האלו נתקעים באמצע הדרך במטוס ולא מגיעים הביתה. מה היית עושה? הכל מדויק, אנשים לוקחים אנטיביוטיקה, אתה יודע מה זה אנטיביוטיקה? לא שאני עכשיו אומר אל תיקח אנטיביוטיקה, יש לפעמים מצבים שחייבים לקחת אנטיביוטיקה. אבל לא כל דבר דוחים אנטיביוטיקה. אנטיביוטיקה זה רעל. שתבינו רבותיי, אנטיביוטיקה זה רעל. אנטיביוטיקה מחסדת את כל החיידקים הטובים והרעים, היא לא מפחיד, זה כמו שניתנה רשות למשחית להשחית, לא מתחיל מצדיק לרשע, הוא לוקח את כל מי שבדרך. אחר כך אנשים אומרים יש להם כאבי בטן, בטח אין לך עיכול טוב. אין לך עיכול טוב, הם כבר למדו, יש פרוביוטיקה כדי להחזיר את אותם חיידקים, מיליארדים, מיליארדים של מיליארדים, תראו בפרוביוטיקה, בכל כדור 5 מיליארד חיידקים. כמה כאלה אתה צריך לקחת? יאנה, יש לך בפנים שכונה אח שלי, אתה יודע כמה חסידים יש לך בפנים? אתה לא קולט, וכולם, בוא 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 נעזור לו לפרק את הכל, וכולם, איך זה עובד? פילי פלאות! עכשיו אתה הולך לאכול, היד מביאה לך עם המנוף את זה עד פה. יש פה הרבה תהליכים. אתם יודעים, פעם מישהו סיפר, זה סיפור קצת אכזרי, אבל בשבילנו להמחיש. אתם יודעים, יש כאלה, אין להם סקנים, אין להם רפלקסים. אז כשהוא רוצה למחור כף, אז הוא לא פוגש בכלל. הוא לא יודע, הוא לא בכיוון. סקן, אין לו את זה. אז פעם בא מישהו ואמר, ילדים, מי שיצליח למחור כף, אני אתן לו גלידה. אז אף אחד לא יצליח, פתאום אחד עשה... אז הוא נתן לו גלידה, אז הוא עשה, שם אותה בעין. תראו לעצמכם הרבה שאתה רוצה לאכול, הגלידה בתוך העין. לא, אבל יש לך יד, השתבח שמולד. בחושך אתה יודע להביא את היד בדיוק לפה. אתה יודע בדיוק גרד איפה שבגיד, לא פה, לא פה. אתה יודע בדיוק לאן להגיע. מי עשה את זה? אז כל מה שאתה עושה, וגם שאתה אוכל, ברגע שאתה חי, זה הכל מאיתו יתברך, זה טוב שאין לו סוף. טוב שאין לו קצה, טוב שאין לו גבול. לא מגיע לנו, רבותיי, גם ללמוד ממעשיו של מי שאמר והיה העולם. אברהם אבינו, רבותיי, כששולח את אליעזר, להביא אישה לבנות את בית ישראל, אישה ליצחק אבינו שהיה עולה תמימה. קודש קודשים, אין לנו מושג, אשר קידש ידיד מבטן. הגמרא מסכת שבת קוף למד זין, מה הגמרא אומרת? מי זה קידש ידיד מבטן? גמרא סוף פרק ברבי אליעזר דמילה, הדף האחרון. מה הגמרא אומרת? תדע לך, שכשממלאים את התינוק, אז מה מברכים? אשר קידש ידיד מבטן. וחוק מי שאירו שם בצאצאיו חטא בעוד ברית קודש, של כן מזכר זו, אל חי חלקנו, צורנו, צווה להציל וכו'. שואל רש"י, קידש ידיד מבטן, מי זה הידיד הזה? זה יצחק אבינו, למה קוראים לו ידיד? הוא ידידו של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, קוראים לבן אדם ידיד. הקדוש ברוך הוא, הגמרא מסכת חולין אומרת, שכשאברהם אבינו הגיע, בפרשת
שקראנו ברשת ויצא, שאנחנו נגיע אליה, שם כתוב, אברהם אבינו, סליחה, יעקב אבינו מגיע, אחרי שהוא היה בבית שם ועבר 14 שנה, והוא יצא וישכב במקום ההוא, ויחלום, והנה סולם וצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. קיבה השמש, קיבה השמש, אומרים חזל, שקעה חמה שלא בעונתה. למה? מה ככה שמשקיע חמה שלא בעונתה? מה זה, מלחמה של יהושע, שצריך לעשות שמש בגבעון דום, ירח, מה קרה? מה קרה שקעה שלא בעונתה? תשמעו מה שחזל אומרים. אמר הקדוש ברוך הוא, מלי ידידי בביתי. בוא נה, ידיד שלי, הקדוש ברוך הוא קורא לצדיקים, ידידים. אתם יודעים איזה פחד זה, רבותיי? תאר לעצמך, עכשיו אתה עומד, אתה בן אדם פשוט, רבי שמעון ברוך הוא אומר לך, פה ידידי, ליד מיליון איש. אתה יודע מה קורה לך? אתה לא צריך שום זריקה כדי למות, אתה מת באותו רגע. אתה מת. תאר לך, הקדוש ברוך הוא אומר לך, ידידי, ידידי, בורא עולם, ברא את כל הבריאה, אומר לך ידידי, מל ידידי בביתי. מה אומר הקדוש ברוך הוא? צדיק בא, צדיק זה בא לבית מלוני ויפטר בלא לינה. אין מצב שהוא בא לבית מלון שלי. מה זה הבית מלון שלי? פה זה אין זה, כי בית מלון זה שם שמיים, זה מקום של בנייה, זה הר המוריה, זה מקום של מקדש. אברהם, יעקב צריך לישון פה, השם משקיע את השמש, כי אני רוצה אותו פה איתי. יצחק אבינו נקרא ידיד. הצדיקים נקראים ידידים של הקדוש ברוך הוא. קידש ידיד מבטן, כבר בבטן הוא היה מקודש לברית מילה. כבר בבטן השם יעד אותו לברית מילה. הפתח חנון. הולך אליעזר בשליחותו של אברהם אבינו להביא אישה. ליצחק אבינו להקים את בית ישראל. באיזה דרך בוחר לו יצחק? בוחר לו אליעזר להביא את אותה אישה. מה הוא מחפש? מה הוא מחפש? איך הוא ידע אם זה היא או לא היא? מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? בונו של עולם, אקרנה לפניי, הוא מבקש מהשם, תעזור לי. מה היה המבחן, רבותיי, לדעת אם זו היא או לא היא? אתם יודעים מה היה המבחן? נתינה. היא מסוגלת להתעלות על עצמה ולעזור לאחר, אפילו שאיננה מכירה מי הוא, מה הוא, למה הוא, כמה הוא. אברהם אבינו, זה הבית. הבית שם זה בית של חסד. דבר אבינו היה נותן לאנשים הכל, ואני לא יודע מי הם. לא מעניין אותו מי אתה. לכבוד מי הוא רץ מפתח האוהל? שלושה מלאכים שנדמו לו בדמות ערבים המשתחווים לאבק רגליים. אנחנו, אם היינו רואים ערבים בחוץ, היינו סוגרים את החלון השחור שלא נראה. בואי נה בחום כזה, רק הערבים האלה חסרים פה. לך תדע איזה ריח יוצא מהזיעה שלהם, השם ירחם. בחום הזה אני אמות. איך אני אסבול את הדבר הזה? בוא נע... אליעזר, סגור את הדלת, אליעזר! וירוץ לקראתם, אתם מבינים רבותיי? אברהם אבינו זה לא חשבונות, מי בא אליי, איך הוא נראה, בוא נע, איזה חמוד, לא, הוא לא מוצא חן ביניי. תשמע, בן אדם הזה שום כלום. יש עם מי לעשות חסד, תביא לי אותו. נתינה אינסופית. ויתור אינסופי. אין לי שום רצון עצמי. כל הרצון שלי זה להטיב לחוצה. זה אברהם אבינו. זו רבקה ממנו. ויביאה אוהלה והנה היא שרה אמו. בואי נעזות מלכת הנתינה. הפרשת חלה זה נתינה ממני החוצה. הדלקת הנר זה להאיר לעולם, להאיר את השבת לכל העולם כולו. ענן קשור על העול, שמירת טהרת משפחה, רבותיי, זה ויתור עצמי. שמירת טהרת משפחה היא ויתור עצמי. יש אנשים, אתה מדברת על חצרת משפחה, מתעלפים. איך אני יכול? איך אני יכולה? זה לא יכול. הלו, תוותר. תוותר. אנשים חושבים שהם עושים טובה לקדוש ברוך הוא. הלו. שמירת טהרת משפחה, זה בונה אותך להיות קודם כל בן אדם. אוי ואבוי, מה אומר הזוהר הקדוש על האדם שנמצא עם הנידה? לת מסעבו תקיפו בעל מקים סעבו דנידה. אין תומעה גדולה בעולם יותר מתומעת הנידה. אוי להם לאותם בנים, אומר הזוהר הקדוש, שנולדים מתומעת נידה. אילון חציפן דעלמה, הילדים הכי גרועים שיש בעולם. מסכן הילד הזה, ההורים שלו אשמים איך שהוא נראה. פרא אדם רוצח מטורף, אבא שלו ואימא שלו, שעשו כזה דבר נורא והיום, שהביאו אותו מתומעה לעולם. תומעת הדנידה מדלג עלוי. דברים מזעזעים, מה אתה עושה? מה אתה עושה, גברת? אמא של אמא של אמא שלך במקומות הכי מסוכנים בעולם שהיו צריכים לשבור קרח,
לא מקווה כמו היום עם קרמיקה. לא מקווה כמו היום עם קרמיקה, עם חימום, מים חמים. מקווה מים חמים. לא היה דבר כזה בעולם. זה דברים של שנים האחרונות, של מאה שנה האחרונות. מקווה זה היה קרח. שוברים את הקרח, נכנסים, יוצאים סגולים, הולכים הביתה. זהו. אם מת, מת. חי, חי. זה הגדרה. אתם יודעים מה שזה? תורף. סיפרתי לכם פעם סיפור. אני חייב לחזור עליו. מביל על הרעיון. תשמעו מה שזה. תשמעו מה שזה יהודי. מביל, מביל. רבותה, הייתה הלוויה. אתם יודעים מה זה מת מצווה? מת מצווה זה מי שאין לו קוברים. אין לו משפחה, אין לו כלום. אין לו אף אחד בעולם. זה מת מצווה. רבותה, הכריזו מחוצות העיר לכל החרדים, מת מצווה. כולם סגרו את החנויות, סגרו הכל. הכל קרובה, וגמרא אומרת, הכל קרובה. אין דבר כזה, הוא לא קרוב שלי, כולם קרובים שלו, כולם חייבים להגיע. סוגרים את החנויות, סוגרים את הכל, רבותיי, אדם פשוט, פתאום אתה רואה, 100,000 בהלוויה. תורף! רבותיי, הלוויה של מי? גוי, יהודי, רוסי, איגור. מת מצווה, איגור. כולם צריכים לעשות אנגר, לבוא לאיגור. יאללה. רבותיי, איגור מת. עושים הלוויה, מגיעים לקבר, צריך לקבור אותו. מי יגיד הספד? מה יספידו אותו? איגור, איגור. מה יגידו? וואלה, היית בחור טוב, שתית וודקה, שיחקת זה. מה יגידו? רבותיי, אשתו של איגור אומרת, רבנים, אין מישהו יגיד הספד בשביל איגור? אמרו לה, לא, מה יגידו? אמרה לה, אם אין מישהו, היא אמרה ככה, אם אין מישהו יגיד, אני אגיד. מה הם יגידו לה? אישה לא מדברת? מצב הדין. טוב. רבותיי, זה היה הספד הכי גדול שהיה כמעט אי פעם בעולם. אנשים כולם בחו. תשמעו מה שהיא אמרה. איגור, איגור. כך היא אמרה. אתם חושבים, איגור איש פשוט. איגור איש צדיק. איגור איש צדיק! איגור איש ירא שמיים! איגור איש אוהב השם! איגור איש שהקדוש ברוך הוא עכשיו בא לקבל אותו! אבל אמרו, טוב, כנראה, סקנה, מרוב צערה, נדפוק לה משהו בקופסה. מה השם יעשה עם איגור? אולי ישים אותו במחסן, שישים, סדר את הדברים. מה יעשה עם איגור? מה יעשה עם איגור? אתה תהיה מחסני, לך שם, סדר את זה. תתתה? מה אפשר לעשות עם איגור? לתתות, סדר את המחסני, איגור. לאגור, איגור, תאגור. מה יעשה עם איגור? מה אפשר לעשות עם איגור? תגידי. רבותיי, תשמעו מה שהיא אומרת. אבל כולם יכולים לצחוק עד שהם שומעים בום. ופתאום הם קולטים שאיגור עבר את כל החרדים שעומדים פה. את כולם. כולל האנשים עם הזקנים. תשמעו מה זה בן אדם. אמרה לו איגור, איגור. והיא בוכה. אתם יודעים למה אין לי, למה איגור מת מצווה? אתם יודעים למה איגור מת מצווה ואין לו בנים שיגידו קדיש? אתם יודעים למה אין לו בנות וחתנים? כי איגור בחיים לא נגע בי. כי הייתי איתו ברוסיה ולא היה מקווה ובחיים הוא לא נגע בי. אתם שמעתם בן אדם מתחתן ואף פעם לא נגע בה. כי לא היה שם מקווה. אומר וכבר שהגענו לארץ היא אומרת כבר היינו סקנים. בגלל זה אין לאיגור ילדים אבל אתם לא יודעים כמה ילדים יש לו בשמיים. זה איגור. אתם שומעים מה זה כוח של בן אדם? לא. הגמרא אומרת על פלטי בן לאיש. שהוא קיבל את אשתו של דוד המלך משאול המלך והיה גר איתה בבית והוא נעץ חרב בינו לבינה ואמר מי שיתעסק ומעשה זה ימות. רוצים משהו זה? ימות. וכשבאו ולקחו אותה מפלטי בן לאיש את אשת דוד חזרה הוא היה הולך ובוכה. שואל את הגמרא על מה אתה בוכה? על מצווה שהלכה ממנו. אמר את הגמרא פלטי בן לאיש יותר גדול מיוסף הצדיק. הגמרא אומרת יוסף הצדיק ראה אותה בחוץ, וזה ישן איתה באותו מיטה, ככה גמרא אומרת. כוח של נתינה וויתור, רבותיי, אין עליו בעולם הזה. כוח של נתינה וויתור, רבותיי, מי שמוותר, השם לא נשאר חייב לו אף פעם. הקרב לא חרץ את לשונו, ויש לו תאווה גדולה לנבוח. הוא רוצה לנבוח. זה המציאות שלו. אנחנו לא יודעים, לא יכולים להבין את זה, אבל זה התאווה של הכלב, לנבוח. והכלב לא חרץ. אמר הקדוש ברוך הוא, מה שכרו של כלב ובשר בשדה טרפה לכלב, תשליחון אותו.
ובשר בשדה טרפה לכלב תשליחון אותו, או מחור לנוכרי. החמור הזה היה נאלץ לסחוב את המסע של עם ישראל, כל אחד 90 חמורים לובים. וזה הגמרא במסכת בכורות שאומרת, מפני מה נשתנו פטרי חמורים וסוס, חמורים מפטרי סוסים וגמלים? למה אלה סחבו את המסע של עם ישראל, אז יש להם פדיון פטר חמור. יש לו קדושה לחמור הזה. חמור קדוש, נו, בונו של עולם, יש אבסורד יותר מזה. חמור קדוש, חמור קדוש. כן, ויתור. ויתור. צריך לדעת רבותיי שאדם לפעמים חושב שהוא יוותר, הוא יפסיד. אמר הרב שטיינמן עליו השלום, בחיים שלי לא ראיתי מישהו שוויתר והפסיד מהוויתור שלו. מוויתור רק מרוויחים. אנשים נלחמים אחד בשני. משפחות במשפחות, שכנים בשכנים. על חנייה, על שטויות, על הבלים. סתום את הפה שלך, תעביר אח שלי. יכול להיות שבגלל ויתור של חנייה יוותרו לך על ניתוח, שאתה יכול למות במהלכו. אתה לא מבין את זה. רבותיי, ויתור זה דבר אצל הקדוש ברוך הוא, לא נלקח צ'יפס. לוקחים את זה כדבר גדול בשמיים. תוותר, בן אדם. תוותר. מישהו פגע בך, סתום את הפה. סתום את הפה. תעביר. נושא עוון ועובר על פשע. למי נושא עוון? למי שעובר על פשע. כל המעביר על פשעיו, מעבירים לו, מעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל חטאיו ופשעיו. מה זה מעביר על מידותיו? ותר! סתום! שתוק, שתוק, שתוק. והמשכיל בעת ההיא, ידום. שחרית שרת שח שלי? סגור את הפה. שתוק. כמה אנשים שלא שתקו והתחרטו אחר כך? כמה אנשים שהיו טיפשים ולא הצליחו לשרוד את הרגע ועשו את מה שעשו ואחרי זה התחרטו. ניסיון של רגע, יש ניסיונות, יש ניסיונות בחיים. אוי, איזה ניסיונות יש בדור שלנו, השם יצילנו. אח שלי, עוד טיפה, צא, עברת את זה. אם היית יודע מה הרווחת מהניסיון הזה. כמה אנשים היום רבותיי שנמצאים בר מינן מתחת לאדמה, השם הביא להם לפני זה ניסיון קטן, אם היו עוברים אותו, הם היו חיים עכשיו. וכמה אנשים רבותיי שעכשיו פה על האדמה ולא יודעים שהם צריכים למות מזמן, רק בגלל ניסיון קטן של איזה צדקה שהם נתנו. הזוהר הקדוש אומר, פגשת אני, זה כאילו שלחו לך מהשמיים מתנה. ונתן נשאר חי. צדקה תציל ממוות, הגמרא מסכת שבת. לא ממיתה משונה רק, אלא אפילו ממוות טבעי. ויתור, הבת של רבי עקיבא? יום החתונה שלו, אומרים לאבא של רבי עקיבא, ביום החתונה הבת שלך מתה. רבי עקיבא דואג. רבי עקיבא דואג, אבל הוא יודע שעם ישראל מעל המזל. מה הקלה מתעסקת ביום חתונתה, תגידו לי? סלונים, תסרוקות, פדיקור, מניקור. צוות הזה, את השחורים, ינקו. ביוחמץ עושים. מה זה כולה בדמיונות וצילומים, היא קופצת, צלמים אותה עפה, חושבת שהיא דוחיפת, צלמים אותה מפה, צלמים אותה בשקיעה, היא לא יודעת שהיא הולכת לאכול וואחד שקיעה עכשיו. יתה, שקיעה, הכל בסדר, יפה. כל המוח שלה איפה מונה? היא לא פה בכלל. רבותיי, שני אנשים בחתונה לא היו בחתונה, זה החתן והכלה. הם היחידים שלא נמצאים שם בכלל. איך היה? איך היה? מה? לא יודע, לא זוכר כלום. בשביל מה התחתנת? היית עושה את זה ברבנות, הרבה יותר זול, אח שלי. הביא בלונים, אתה זוכר את הבלונים? לא. אתה זיקוקים? גם לא. מה אתה זוכר? אני זוכר חמיץ, בן אותי בחתונה, רציתי להוריד לו שתיים. את זה הוא זוכר טוב מאוד. חמתי? וואלה, חמתי בערבי. את זה הוא זוכר. מה אתה זוכר? כלום. היחידים שלא נמצאים זה הם. עבודה, בת של רבי עקיבא נמצאת בחתונה שלה. היא לא פה בכלל. היא מתעסקת בצילומים, באנשים. אבל היא עזבה את הכל. היא לא התעסקה עם כלום. מה התעסקה? משהו קטן צד את עיניה. היא ויתרה על כל הלילה שלה, על כל החלומות שלה, על הכל. היא פשוט שמה את העין שלה שיש שם איזה אני שאף אחד לא מסתכל עליו והוא רעב מת. הבטן שלו מדברת יידיש. עכשיו אתה שומע משם. בואי נה מסכן, הכל זז לו בפנים. הוא מסתכל על המנות ו...
נפשו יוצאת. אתם יודעים מה זה להיות רעב ולראות אוכל? לא כדאי לכם לדעת. אתם יודעים שבהלכה כתוב שאדם רואה אוכל טעים, או מריח אוכל טעים והוא רעב, אסור לבלוע את הרוק, הרוק הזה זה שם מוות. זה סכנה מאוד. זה סכנה. והוא מסתכל על העופות, מסתכל על זה, מסתכל, המוח שלו עף. והעוף יעופף. הקלה הזאת עוזבת הכל, נגשת לאותו אני. ברוך הבא! תודה רבה שבאת לחתונה שלי. שב! מלצר! בואי נה, תגיש לו אוכל. הוא לא מוזמן, סתום את הפה שלך, שים לו אוכל. אין אוכל, קח את המנה שלי. תלך את המנה שלי, אני מבין בחתונה לא אוכלת, שים לו. מנה של הקלה? אם אתה רוצה שהקלה לא תהיה כבדה, אז תיתן לו את המנה. מנה של הקלה, מנה של הכבדה, תן לו! נתן לה! נתנה לו, הוא עשה ואכל, והשגיח עליו שיהיה לו מים, שיהיה לו לשתות, שיהיה לו לאכול, שלא חסר לו כלום, שהוא יקבל גם את הכינוחים, שירגיש כשווה בן שווי. אבותיי, בבוקר רבי עקיבא בא הביתה לראות מה קורה עם הבת שלו, חיה או מתה. הרי החוזים בכוכבים אמרו שהיא צריכה למות, אבל הוא בא הביתה והוא רואה אותה חיה. ביתי, את חיה? אבל למה? מה קרה בה? תגידי לי, רגע, איך את חיה? ועקיבא רואה את הסיכה של התקועה, אתם יודעים, בזמנם לא היה ארונות, זה. מה אומרת שהם מכניסים דברים בחורים שבקטלים? היה חורים בקיר, הם מכניסים בפנים דברים. היום ארונות עם קלפות, עם צירים שקטים, אתה זורק אותו, איזה יופי, אתה עושה בקלפה, היי, היי, איזה יופי, קלפה. מדהים. סוגר את המגירה, מגיע לסוף. מה זה, ציר הידראולי, השתבח שמו לעד. איזה יופי. דויק. ארונות, שולחנות, כיסאות, אלטזכן, מה חסר היום? הכל יש. רבי עקיבא הולך ורואה שהבת שלו, יש לה שם איזה סיכה, סיכה שהוא שמים בראש, זה שפיץ, זה חד, וזה שם את זה בראש, זה תסרוק, אתה יוציא את זה. פשוט נכניס את זה בקיר, מושך רבי עקיבא את הסיכה ורואה שהסיכה הזאת נכנסה בדיוק בראש של הנחש. הוא מושך את הסיכה והסיכה עולה עם נחש. אומר לזה, היה צריך להרוג אותך. אבל הצדקה שנתת לעני הצילה אותך ממוות. צדקה תציל לי מוות. פעם שמעתי, אתם יודעים, יש אנשים שבאים לעשות שנורר. סוף כסף. אז ראיתי פעם איזה אחד הגיע לבית הכנסת כדי לאסוף כסף. אתם יודעים, בשטיבלך, הם באים לשאול, הם באים לבקש כסף, לעזרה לפה ועזרה לשם, כל אחד עם הסיפור שלו, שהם יצילנו, שנהיה תמיד מהנותנים ולא מהמקבלים. אז הוא עומד, אז הוא אומר, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם חידוש. לא חידוש, תגיד חידוש, יאללה, חידוש, מה החידוש? אתה רוצה כסף? זה לא חידוש, זה כל רגע. כל שנייה אתה רואה מישהו אחר, הלו, מה איתי? אז זה לא חידוש. הוא אומר, אני אגיד לכם מה החידוש. אבל אתם יודעים מה זה צדקה? אתם יודעים, מי שלא יודע לדבר, אומר צדקה. מי שיודע קצת, מבין שמתפללים צריך להתפלל, וכשמלומדים תורה ושמדברים, קוראים בתורה צריך לקרוא לפי הסדר הנכון. יש לנו כללי דקדוק. צדקה, לא אומרים צדקה, אין מילה כזאת צדקה. שווה בראש מילה זה שווה נא, צדקה. לא אומרים צדקה. ולך תהיה צדקה, ויחשביה לא צדקה, לא צדקה. שמה קולנו, נשמע אנשים, שמה קולנו. שמה, מה זה שמה? שמע קולנו. שמע ישראל, שמע ישראל. מה זה שמה? אין דבר כזה. תקע בשופר, מה זה תקע? תקע בשופר גדול. אין תקע, אין מילה כזאת. אין מילה כזאת. שווה לא יכולה לעמוד בחיים שהיא בראש מילה. שווה בראש מילה תמיד זה שווה נע. שווה זה כמו שני עיגולים. איך זה נראה שווה? שני עיגולים. ראיתם פעם שתשים כדור על כדור הוא יכול לעמוד? הוא ישר ייפול, נכון? ונפלה שווה. שווה נפלה? שווה זה תמיד נע. יופי. אז הוא אומר, צדקה. אתם יודעים מה זה צדקה? תצא דקה אח שלי. צא דקה, צא מהמחשבות שלך שנייה. ווואלה, תן. למה, מה המחשבות אומרות לך? אל תתן. הוא יקח לך את הכסף. אתה לא רואה אותו זה עם הזקני. הוא ייכנס לך לכיס. הוא יקרע אותך. זה דתיים, זה הם למדו לדוג עם רולר, אבל לא בים, לתוך הכיס שלך הוא נכנס. אתה רואה את הגרטל הזה שיש לו פה? הוא דג זה, כסף.
צדקה! אשלי, צא מהמחשבות שלך, מבלבולי מוח שלך, ותדע. שכשאתה תתחיל לצאת מהבלבולי מוח שלך, ותדע, שמי שנותן זה לא אתה, אלא אני נותן לך. יותר ממה שעושה העשיר עם העני, עשה העשיר עם העני. מאיפה לומדים את זה? איזה פסוק? כתוב אצל רות המואביה. היה האיש אשר עשית עמו היום. מי האיש אשר עשית עמו? עשית עמו? היא עשתה טובה לבועז? כן! אתה עני, הוא העשיר, את עשית לא טובה. מי שזוכר, רבותיי, להיות נותן, לוותר מעצמו, להעביר על מידותיו. נכון, פלוני פגע בי ופלוני ופלוני. רבותיי, אתם זוכרים את האסון של ארמונות ורסאי? אתם זוכרים? אוי ואבוי. אנשים רוקדים והכל נופל. אתם מכירים את הסיפור שעומד מאחורי זה? רבותיי, היה סיפור של שני משפחות שהיה ביניהם ריב. והמשפחה הזאת הייתה צריכה לקבל את האולם הזה. והמשפחה השנייה רצתה את האולם הזה. אבל משפחה אחת הגיעה למסקנה שהיא מוותרת. אנחנו לא נעשה את זה. עזבו, תנו להם. תנו להם את האולם. אבל נתנו להם את האולם, רבותיי, והם ניצלו מנפילה בארמונות ורסאי. אתם יודעים כמה מקרים יש בעולם שלנו, רבותיי, שאנשים כביכול הלכו צעד אחורה ורק הרוויחו? לאן אתה רץ? לאן אתה רץ? אדם מוותר. לשמור על ההלכה כמו שצריך. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שי עגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.